הכנו על המנגל הקטן הזה קובה ביף, שתבינו. אי אפשר להסביר את הדבר הזה. בסרטון האחרון הראיתי לכם שקד העגל. עכשיו בואו ניקח את המנגל הזה, שלב אחד קדימה, נהפוך אותו לפלנצ'ה, ומה שנעשה עליו זה קובה ביף, אורגינל מיפן. אז יש לנו כאן קובה ביף, חלק הסינטה, לתחמדים, יש לנו פה גם חתיכת שומן. ניקח את החתיכת שומן, נשים על הצד של הפלנצ'ה. הצבע שאתם רואים פה, בסוף כל הגריל עצמו, הרשת גריל, הופכת לשחור. אז הכל בסדר, זה מצוין. ועכשיו לגולת הכותרת, תראו רק מה קורה לי ביד, כולי שומן. ניקח אותו. ביפן יש מעל 400 זני וואגיו. קובה ביף הוא הטופ מביניהם. איך מכינים אותו? מלח מלמעלה תוך כדי העשייה, מלח הימאליה, גבישי, מה שאתם רוצים. וגם ביציאה עצמה אנחנו נשים. אתם יכולים לראות את כמות השומן שהוא מפריש. זה מטורף. עכשיו תראו את הקראסט של הוואגיו. בואו תראו מה זה קראסט אמיתי. הגיע הזמן, דיברנו המון, הכנו על המנגל הקטן הזה קובה ביף, שתבינו. בואו תראו עכשיו את החיתוך. אז כמו שאמרתי לכם, קובה נהוג לעשות על פלנצ'ה ואז לאחר מכן מלח ואז גם ביציאה. כל אחד מתנהג בסגנון אחר, כל זן של וואגיו. יש כאלה רק בסוף, שמים את המלח, יש כאלה רק בהתחלה, זה להשאיר נטו טעמים. הגיע הזמן לאכול. אי אפשר להסביר את הדבר הזה. כמו חימה מרוכזת, מפוצצת בטעמי בשר. המרקם שלו ממש נמס לכם בפה, אתם לא צריכים להפעיל את השיניים. אימאלה.